6 שנים למלחמת לבנון השנייה, עוד נדבר על המלחמה שהייתה, אבל קודם מבט אל מלחמה שעלולה להיות בצפון בעתיד. סוריה חשפה אתמול את כל ארסנל הטילים והרקטות שלה בתרגיל צבאי שגורם דאגה בישראל. גם חיזבאללה בעסק, פרשננו לענייני צבא אלון בן דוד על איום הטילים הגובר. תכירו את ה-M600 ונקווה שזאת תהיה דרך ההיכרות היחידה שלנו איתו. זו הפעם הראשונה שאנחנו רואים את אחד האיומים החמורים ביותר שמוצבים היום כנגד ישראל, טיל מונחה לא רקטה, כלומר עם יכולות דיוק, עם טווח של 300 קילומטר ומאות ממנו פרוסים בסוריה ובלבנון, מכוונים לתל אביב ולאתרים האסטרטגיים של ישראל. הוא בערך פצצה של 0.5 טון. להשוואה, הסקאדים, האל חוסיינים, העיראקים, היו עם פצצה של 0.25 טון. זה פי 2 יותר. זו הגרסה הלא מונחית של הטיל SR-600, העתק של רקטת הזלזל האיראנית. פגיעה של הטיל הזה לא מורידה בית, היא מורידה את כל הבלוק. סוריה בהפגנת כוח יוצאת דופן חשפה אתמול כמעט את כל ארסנל הטילים שלה. אלה טילי סקאד B או C עם טווח של עד 580 קילומטר, הם מכונים ג'ולן, כלומר גולן. התרגיל הזה נועד לאותת לעולם על העוצמה הסורית, אבל צריך להטריד גם אותנו. הם מוצאים את כל הכלים להראות שמי שינסה להתעסק איתם חייו יהיו קשים. אז לא אנחנו כרגע מטרה היום, אבל צריך להבין שכל הטילים האלה פותחו נגדנו. ואם יהיה יום אחד סכסוך עם סוריה, צריך להביא את הדברים האלה בחשבון. שימו לב איך שני הטילים יוצאים בדיוק באותו זמן. הסורים מראים כאן יכולת שיגור מטח, מה שהופך את זה לאתגר גדול יותר למערכת ההגנה חץ. הם מראים פה את התוכנית שלהם לשבור את מערך ההגנה בפני הטילים הישראלי, שהם מאוד מודעים לקיומו, והטקטיקה שגם האיראנים מדברים עליה, בעיקר האיראנים, זה ירי מסיבי. ואלה רקטות 302 מילימטר נראות קטנות, אבל הן נושאות 150 קילוגרם חומר נפץ למרחק 200 קילומטר. החיזבאללה פרס מאות כאלה מצפון לליטני כדי לאיים על מרכז הארץ. היכולת של ישראל להתגונן מפני כלל הרקטות האלה עדיין מוגבלת. המסלול שלהן נמוך מדי למערכת החץ, וכיפת ברזל לא נועדה להתמודד עם רקטות כבדות וארוכות כאלה. אלה כלי הנשק של המלחמה הבאה, ושלא כמו המלחמה שהחלה היום לפני 6 שנים. במלחמה הבאה יחסו הרקטות האלה את כל הארץ. وإذا فرضت علينا المعركة اليوم فأهلا وسهلا بها. الله محيي الجيش، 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 الله محيي الجيش. الله محيي هالجيش الحامي ترابة سوريا، يحمي قائدنا بشار رئيس الجمهورية.